איתן הביא לי את התסריט, קראתי אותו. החלטתי מיד שאני רוצה ומוכן ומת לעשות את התפקיד. אני מאוד אוהב את התסריט. סרט בישראל זה לא דבר פשוט, לעשות סרט אימה, אקשן, ראשון מסוגו פחות או יותר בישראל, שאני חולם עליו מגיל 11, זה מרגש. המון לחץ, המון אחריות, גם אנשים מסתכלים עליי כי הם חושבים שאני יודע מה אני עושה. אני חושב שאיתן מאוד עמית וכל הצוות שלו מסביב, כל האנשים שהאמינו בזה מההתחלה וחלמו את החלום הזה, ולקחו עורך תסריט מהשורה הראשונה ועשו הכל כדי שזה יהיה מקצועי לגמרי. אתה מדבר על זה פשוט נזהר לך באופן טבעי כאילו. אוקיי. אתה לא לפלוט? בלעת? אתה נושא מלא. בלעת? He did it again. איזה 40 שעות רצוף. יש פה אנשים שישנו במקרה טוב שעתיים, שלוש בלילה. אני באופן אישי די לחוץ. הולך לרדת גשם בשבוע הבא. התרע מזלנו וזה היה הנובמבר הכי גשום מזה עשור בישראל. והיום השלישי בוטל. ישבנו בדיוק פה וחיכינו במשך, לא יודע, שלוש שעות שיגמר הגשם. והוא לא נגמר. אלה הימים הכי קשים שהיה לי על סט, אבל לי לא היו נפילות של אמונה. כל הזמן היה קשה, היו קטעים מאוד קשים. 15 שעות עבודה ביום. הרבה ריצות, הרבה קפיצות, הרבה סחיבות, הרבה לחץ, הרבה שוטים. הרבה דברים היו חדשים פה לאנשים, וזה השפיע. אבל זה גם היה מאוד כיף לעשות את זה איתם. יש פשן בעיניים של האנשים שהם עושים איזה משהו מיוחד. תתחיל לרוץ, קדימה, לרוץ אליו! קאט, תודה רבה! קאט, קאט! כן, עוד אחד, תודה, מעולה!